שלום לכם, צופי וצופות ערוץ 20, מוצאי שבת, מוצאי חג השבועות, ואנחנו עדיין עם ניחוחות ואווירת החג במגזין שבועי מהארץ ומהעולם. בשעה הקרובה יהיו איתנו אורחים ואורחות עם סיפורים הקשורים בחג השבועות ובחיבור לאדמת ארץ ישראל. יהיו איתנו באולפן אורי שכטר מצצאי הבעל שם טוב, יעל שבח מהיישוב חוות גלעד, רעייתו של רזיאל שבח, השם ייקום דמו, מרטין אורטיס, הוא גר צדק מאורגוואי, התגייר ממש לא מזמן, לפני 3 חודשים, גם הוא יהיה איתנו, וגם יניר, שיביא לנו צלילים, יניר קילינסקי, עם צלילים של כלי מיתר שונים, גם כלי נשיפה, אתה מנגן בהכל בעצם, אז אנחנו גם נשמע אותך, אתה תנעים לנו את השעה הקרובה. אנחנו רוצים לפתוח את המגזין השבועי שלנו, איתך אורי שכטר, שלום לך. שלום, שלום. אתה סגן אלוף במילואים, וגם אדם שמתנדב רבות בישראל, בכל מיני מיזמים שונים, אבל אתה כאן על תקן מאוד מאוד משמעותי, כשמדברים על חג השבועות, מוצאי חג השבועות, יום פטירתו של הבעל שם טוב הקדוש, אתה אחד מצאצאיו. כן. אני חושב, תמיד אומר שלהיות צאצא של הבעל שם טוב זה לא זכות, זה חובה. כלומר, בסופו של דבר, הבעל שם טוב הקדוש השאיר בעולם שלנו איזושהי מורשת שלא תמיד יודעים שזה מה שזו המורשת שלו. כל היהדות בסופו של דבר, לפני 327 שנה, כשהבעל שם טוב נולד, קצת אחר כך שהוא גדל, הוא עשה מהפכה בעולם היהודי שלא הייתה. לא הייתה עד שהיה הבעל שם טוב. מנושא התפילה, אנחנו היום שרים בתפילה, לא היו שרים בתפילה פעם. סעודה שלישית לא הייתה, ראש חודש, מסיבות ראש חודש, כל מיני דבר, המון המון דברים שאנחנו רגילים אליהם בעולם היהודי שלנו, בכלל לדבר בשפה העברית, לא היו מדברים. בעל שם טוב, הוא היה, זה מתחבר גם להתיישבות והכל, הוא היה איש של ארץ ישראל. 4 משלחות הוא שלח לארץ ישראל. והבעל שם טוב, אפשר לומר, הוא בעיקר מייסד החסידות, מייסד תנועה חסידית משמעותית, שבעצם הובילה דרך שונה מאותה יסוד של התנועה בעולם היהודי. דרך של חיבור לבורא עולם, אפשר לקרוא לזה כך, דרך הרגש. קודם כל חיבור אחד לשני. הבעל שם טוב ביטל את המעמדות בעם ישראל. בזמנו היה בית כנסת של דיינים ושל סנדלרים ושל רבנים. הוא ביטל את הכל, הוא עשה כולם ביחד. היה לו קשר מאוד טוב לאנשים הפשוטים, לכל האנשים בעם ישראל. ובסופו של דבר, הדבר הזה תפס. עכשיו, אנחנו לפעמים מתבלבלים, חושבים שהם קוראים חסידות, אז כל החסידויות נפלאות. הבעל שם טוב זה לא החסידות של היום. אף אחד מצאצאיו של הבעל שם טוב לא הקים חסידות. לא, כמו מתכונת של היום, עם אדמור ועם חצר ועם העמדות, לא קיים. צריך רק לומר שתורת החסידות, ואולי הגישה, תנועת החסידות, הגישה הזו, היא גישה שאומרת שלכל חסידים יש אדמור, שהוא בעצם עומד בראש החצר, חצר שבעצם נובעת מהנהגה מסוימת. אבל לפני שניכנס לזה אולי, אורי, הייתי מבקש ממך לשאול אותך אולי שאלה של פיקפוק. אתה יודע, הרבה היו רוצים להיות צאצאי הבעל שם טוב. אנחנו נמצאים במוצאי חג השבועות, יום שהוא יום פטירתו של הבעל שם טוב. אתה באמת צאצא ישיר? כלומר, זה מה, זה בן אחרי בן, בת אחרי, איפה זה, איך זה מסתדר? זה ככה, לבעל שם טוב הקדוש היה תלמיד חבר רבי נחמן מרודנקה. הבן של רבי נחמן מרודנקה, שמחה, התחתן עם הנכדה פייגה של הבעל שם טוב. נולדו להם 2 ילדים, רבי נחמן מברסלב, שהוא היה נינו של הבעל שם טוב, והיה לו אח רבי ישראל מת, שזה סיפור לפני עצמו. רבי ישראל מת, היה לו בן גבריאל, אחריו אברהם, אחריו צבי, אחריו סבא, רבא שלי, מנחם מנדל, סבא נחמן. ואתה אגב הבאת לנו מפת יוחסין, נכון? כן, מפת יוחסין שבאמת כן, מתארת עד רשי הקדוש. מה? עד רשי. עד רשי הקדוש. אז רגע, אז הסבא שלך הוא בעצם אני דור 11 של הבעל שם. דור 11 של הבעל. אבא שלי הוא דור 10, אני דור 11. ממש כן, אבא לאבא לצאצאים. תראה, אם היית היום אדמו"ר חסיד, בטח היית איזה אדמו"ר. אבל אני בדיוק היו לוקחים אותך מיד. זה מה, לא, אני לא בטוח שכל החסידויות הם, ויש להם כזאת מגילת יוחסין עד לבעל שם טוב. אני אגיד משהו מאוד חשוב. אמרת קודם, אני חשוב לדעת שהבעל שם טוב, הוא עסק בתוכן ולא עסק בכלי.
גם הוא וגם כל התלמידים שלו, הבכירים, רבי פנחס מקורץ, רבי התולדות יעקב יוסף, כל התלמידים הראשונים שלו, אף אחד מהם לא הפך להיות אדמו"ר. הוא לא היה בכיוון הזה בכלל. הוא התעסק בתוכן ולא בכלי. ולכן גם הוא שלח את כל התלמידים שלו, הרציניים, את כל התלמידים שלו, הוא שלח לארץ ישראל. בסופו של דבר, הוא שלח 4 משלחות, תמיד אנחנו עסוקים, זה פוליטיקה, זה תעמולה. עסוקים בעלייה ראשונה, היו לפני העלייה הראשונה. היה גם תלמידי הגר"א, אבל תלמידי הבעל שם טוב, היה את העלייה של רבי גרשון מקיטוב, הגיסו, האח של חנה, מרת חנה, אשתו של הבעל שם טוב, בהמשך רבי פימרשלן, אחר כך רבי נחל מנדל מויטבסק, כלומר, היו משלחות שהוא שלח, הוא האמין בארץ ישראל. אנחנו צריכים לחזור, הוא לא התעסק בגלות. בסופו של דבר, החסידויות נוצרו על ידי המגיד ממזריץ', שהמגיד ממזריץ' הציל את העולם היהודי בגלות, אבל בגלות. ואנחנו ארץ ישראל. בהחלט. בכל זאת, אבל במשפחה זה בטח נחשב דבר מאוד משמעותי. כלומר, להיות צאצאים ישירים של הבעל שם טוב, אתה בטח קיבלת את זה מאבא ומהסבא, והם קיבלו מהדורות שלפניהם. סוג של הנהגה מסוימת משפחתית, או איזשהו, נקרא לזה, אני שואל אותך, צוואה שעוברת מאב לבן על המשמעות החשובה הזאת. אני חושב שהדבר המשמעותי הוא באמת אהבת התורה, אהבת הארץ ואהבת עם ישראל. אהבת עם ישראל בלי אבל, אין אבל. אספר סיפור קטן מאבא שלי. יש לנו משפחה, חלק מהמשפחה, מהצד של אמי, הם לא חובשי כיפות. והוא היה חיתן את כל הבני דודים האלה, אבא שלי עזר להם להתחתן, חיתן, והיה מנהג שהם היו מביאים לו לכל, אחרי כל חתונה, תמונה של הזוג. באחת השבתות, יום שישי הם הגיעו, אנחנו היינו שם במשפחה, הגענו לשבת להורים, והביאו לו תמונה. והוא שם את התמונה מיד בסלון, תלה אותה, והכלה לא הייתה כל כך צנועה. אז הגיע אחד האחים שלי בשבת בבוקר ואומר, אבא, מה אתה שם את התמונה הזאת על הזה? אז הוא אומר לו, אני לא רואה כלום, מה אתה רואה? ובאמת, הנקיות הזאת, האהבה שלמה לעם ישראל, ולא לחפש תירוצים, ולא ההוא ככה, והוא חושב ככה, אני חושב שזה נכנס בדם. זה בדם שאני לא יודע, שאנחנו משתדלים ללכת לפיו. ואתם בעצם את האהבה הזאת לארץ, אתה באופן אישי, גם כסגן אלוף במילואים וגם כאדם שמתנדב רבות, אתה עושה את זה בדרכך שלך. אולי כמה מילים על הפעילות האישית שלך. זהו, מה שאמרתי, כאילו, זה באמת קיבלנו מההורים. משתדל באמת איפה שאפשר להשפיע, גם ברמה הלאומית, גם ברמה, איפה שהמורל של העם צריך להרים אותו, שם אני נמצא. אני לא מתעסק במה לא טוב, להסתכל בעיניים טובות. אני אתן דוגמה, לפני כמה ימים היינו אצל הפלוגה של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, עשינו להם על האש, נתתי להם גם איזושהי שיחה קצרה על, זה, על אחדות עם ישראל, על זה שלא חשוב שמעבר לזה שהם לוחמים עכשיו אחד ליד השני, שיזכרו את זה גם אחרי שהם יגמרו את הצבא להיות קשורים אחד לשני. וכל פעם שיש איזשהו משהו שהוא לאומי, אני משתדל לעזור. להיות חלק ממנו. להיות חלק, לא, זה, אנחנו אנשים פשוטים. אז אתה ממשיך את, בעצם את תנועת החסידות. בעזרת השם. פשוטו כמשמעו. משתדלים. תודה רבה לך, אורי שכטר, תודה רבה. ולצדך יושבת יעל שבח, שלום לך. שלום וברכה. את רעייתו של הרב רזיאל שבח, השם ייקום דמו, תושבת חוות גלעד, מקום שורשי, מחובר לקרקע ולאדמת ארץ ישראל. איך את מחזיקה את כל הדברים האלה בבת אחת, בידיים, בכל יום ובכל שעה? אז לפני הכל, אני פשוט, יש לי שם בית. זאת אומרת, נכון, אנחנו גרים במקום ש... כשמסתכלים על זה באופן מהותי, אז באמת זה מקום שהוא, יש לו אמירה, גם אידיאולוגית, גם הבידוד הזה שבו אנחנו נמצאים ביחס למה שקורה מסביב, גם ביטחונית, אבל... מה שמשאיר אנשים בחוות גלעד זה לא האידיאולוגיה. מה שמשאיר אותם בכל מקום, לדעתי, זה השכנים, זה הנוף היפה, זה האווירה שיש באופן כללי, זה התמורה שיש בעצם למגורים במקום כזה. וחג השבועות זה חג של חיבור לארץ ישראל ולאדמת ארץ ישראל. ואפשר לומר שהגורל שלכם, אפשר גם לומר הגורל האישי שלך, נקשר גם באדמה וגם באדם. כלומר, בעצם את ממזגת את הטרגדיה האישית גם בחיבור לקרקע ולארץ ישראל. אני חושבת גם פה, זה פשוט קצת בלתי נמנע.
כשרזיאל נרצח לפני 2.5 שנים, באמת נשאלתי איפה לקבור אותו. וכיוון שאנחנו כבר היינו שמונה שנים בחוות גלעד, היה נראה לי פשוט שהוא ייקבר בחוות גלעד. איפה שהוא פעל, הוא היה דמות מאוד מאוד משמעותית ביישוב, פעל תורנית מאוד מאוד, פסק הלכה להרבה מאוד אנשים, נתן גם שירותי דת, גם שירותי רפואה, השתדל מאוד מאוד להיות איפה שצריך, להיות הנני כזה בחוות גלעד. וזה היה נראה לי באמת ברור מאליו שהוא צריך להיקבר בחוות גלעד. הבעיה הייתה שלא היה בית עלמין בחוות גלעד, כיוון שחוות גלעד אז באותם ימים לא קיבלה הכרה רשמית ממדינת ישראל כיישוב, בעצם נקראה מאחז בלתי חוקי. ולהקים בית עלמין זה, מעבר לבעיה הבירוקרטית, זה באמת בעיה מנהלתית. אבל כיוון שבאמת באותו לילה דרשתי שרזיאל ייקבר בחוות גלעד, ואני חושבת שפשוט אף אחד לא יעז להתווכח איתי באותם רגעים, זכינו שהוא קם בית עלמין, וזה לא, זאת אומרת, בעזרת השם הוא סגור, זהו, יש שם רק ציון הצדיק שלנו, ולא צריך יותר שאף אחד ימות בבית עלמין הזה, אבל זאת באמת, מבחינתי, זה היה מולבש ביחד, הכאב והתקומה אחד לצד השני, משהו שהפך את כל האירוע ובכלל את כל החיבור שלנו לארץ ישראל למשהו עם הרבה הרבה יותר משמעות, משהו שהוא יותר ברית דמים אמיתית. ואיך ממשיכים חוות גלעד בכל זאת? אפשר לומר, הוא קם כמאחז והתחיל להתבסס גם כסוג של יישוב, הוא הוכשר במהלך השנים. הוא בתהליך של התבססות כבר מעל 10 שנים. לא היה אירוע שבו לא דפקנו לשולחן ודרשנו שיקירו בחוות גלעד, שבסופו של דבר היא חלקת אדמה רשומה בטאבו של גואל האדמות משה זר. זאת אומרת, האדמה הזאת היא באמת שהוקמה על שם בנו, גלעד. נקנתה בכסף מלא, ואין שום סיבה שזה לא הפוך ליישוב אמיתי. אז כל השנים באמת היו מי שדרש, ההנהגות השונות ביישוב, המנהיגויות השונות, שדרשו שהיישוב יקבל הכרה. ולצערנו, הדברים זזים בצורה הרבה יותר מהירה כשזה עולה לנו בדמים. איך אתם מתחברים לקרקע בחוות גלעד? אנחנו במוצאי חג השבועות, מתחברים ככה לחג הקציר, מתחברים לקרקע של ארץ ישראל. קודם כל, חוות גלעד זה יישוב חקלאי. זאת אומרת, באמת כל תושבי חוות גלעד, אני חושבת, באמת, 90% מתושבי חוות גלעד הם כולם אנשי עבודת כפיים. מחקלאי וממש חקלאי, זאת אומרת, עם חלקות אדמה ומשקים וכאלה, על טרקטורים, מקבלנים ורצפים וחשמלאים, מוסכניקים, כל מה שדורש התעסקות בנגיעה באדמה, יש בחוות גלעד, כאנשי מקצוע, אבל גם באמת כתחביבים. וזאת ההתחברות, זאת אומרת, כשאתה אומר איך אתם מתחברים לארץ ישראל, אצלנו זה פשוט, זה בדם, זאת אומרת, כל הזמן ההתחברות לאדמה היא יומיומית. אני קמה בבוקר ואני שולחת את הילדים שלי לראות מה קורה עם הכרם ועם התרנגולות ועם המשק שיש בחוץ. כל פעם שיש איזשהו פיצוץ של מים או משהו, אז כל אנשי חוות גלעד מתגייסים לטובת העניין. הבנייה היא חלק שכל תושבי חוות גלעד מעורבים בו. זה לא שעכשיו מביאים איזה קבלן והוא בונה את הבית ואתה לא יודע מה קורה. כולם יודעים איזה תוכניות כל אחד בונה. הנגיעה באדמה היא יומיומית ואנחנו מאוד מקווים שהיא תמשיך להיות כזאת כל הזמן. טוב, בעזרת אנשים כמוך, ונשים כמוך יותר נכון, וגם בעזרת העבודה היוצרת וההתנדבות. אני מבין שאת ממשיכה את ההתנדבות, כן, גם נכון. של רזיאל, השם מקום דמו. משתדלים וכל וגם ביישוב בכלל, בעשייה ציבורית. בטח הדברים האלה יקרו הרבה יותר מהר. תודה. תודה רבה לך, יעל שבח. תודה רבה. תודה. שלום לך, שלום מרטין שלום. אורטס. מרטין אורטס, כפי שאתם רואים אותו, הוא התגייר לפני שלושה? ארבע שנים. אבל הוא נראה כמו ישראלי, כבר ותיק. עליתי לארץ לפני שלושה חודשים. גר צדק מאורוגוואי, נכון? נכון. ואתה בעצם למדת שם קצת על יהדות, והחלטת שאתה כן. הופך להיות חלק מעם ישראל. כן. אנחנו היום... אתה יודע, חג השבועות זה חג שכולנו נזכרים. ברור. ברות. נכון. רות היא אבות, יותר נכון, אמא, אמאות של, של, של הגרות בארץ ישראל, בעם ישראל. והנחילה לנו את העובדה שבאשר תלכי אלך, באשר תלין יעלין, כל הלכות הגרות באו ממנה. נכון. אתה רואה קצת קשר במקרה האישי שלך למה שרות עברה? כן, כן, אני רואה.
קודם כל, אני סיר ישראל, כי סבא שלי הגיע מטורקיה לאורוגוואי לפני 100 שנה. אז אני רואה גם את עצמי כמו גר וגם כמו בעל תשובה, כי אני תיקנתי משהו במשפחה שלי. אני נולדתי כמו גוי לגמרי, אבא שלי לא שלח אותי ואחי לבית ספר יהודי. אני עד גיל 18-19 לא ידעתי שום דבר על היהדות. לא הייתי בקשר בשום, לא היה לי אפילו חברים יהודים. ואז התחלתי עם דוד שלי, שהוא עשה תשובה זהותי, עם הוא התחיל ללכת לבית כנסת לפני כמה שנים. ואז אני, הייתי בתקופה ששאלתי הרבה שאלות, ושאלתי אותו מלא שאלות, למה היהדות דווקא היא צודקת, ולא הנותרות, לא עוד דתות אחרות, סליחה. אבא שלי הוא אתאיסט, אז גם היה לי קצת כאילו יותר קל, כי אם הוא היה נוצרי, למשל, נראה לי שהיה לי יותר קשה להתקרב ליהדות. ולא היה לי שום דבר, אני הייתי כמו דף חדש. אתה זוכר את הרגעים הראשונים שהחלטת, כן. עזבים את אני מה הגעתי שהיה קודם, הולכים להיות יהודי? כן, אני הגעתי פעם ראשונה לבית הכנסת, לבית הכנסת ביום כיפור. מנחה של יום כיפור, לפני 5 שנים בערך. ובגלל שלא היה לי קליפות וללא מקשבות, ולא חברים שיחשבו, וואו, מה הוא עושה, הוא עובר להיות דתי, לא היה לי שום דבר. היה לי את האפשרות, אני חושב שאני בן אדם עם מסל, בגלל שהיה לי את האפשרות להתקרב לקדוש ברוך הוא ישר. והתחלתי לשאול שאלות, מה זה שבת, מה זה החגים, וככה הכרתי חברים בבית כנסת, והם הכירו לי את הרב של הקהילה, שהוא היה מלמד תוכנית גיור לקבוצה של אנשים, ואני התחלתי איתו. אתה יודע, אומרים שהנשמות של הגרים היו יחד במעמד הר סיני. אנחנו נכון. קוראים את 10 הדיברות, את כל המעמד הגדול הזה של הר סיני, רואים שהנשמות היו גם שם. נכון. הנשמה שלך כבר הייתה שם בהר סיני, אתה מרגיש את זה? כן, וגם בצורה פיסית, בגלל שאנחנו מקבלים את עול המצוות, כשאנחנו נכנסים למקווה. אז זה לא רק משהו רוחני, זה לא, משהו פיסית. אנחנו אומרים, כן, אני מקבל כל המצוות של עם ישראל. ומאז שהתגיירת, כלומר עברת את כל התהליך, מאז אותה מנחה של יום כיפור, לפני 5 שנים, עברת תהליך, אפשר לומר, מאוד מהיר. נכון. והגעת נכון. עד לישיבה, אתה היום לומד בישיבת הכותל. נכון. אני עשיתי תוכנית לפני לעשות עלייה. אני עשיתי תוכנית של שנה, איפה שעשיתי את האולפן, עשיתי 0.5 שנה של אולפן, משם העברית. ואחרי האולפן עשיתי 0.5 שנה של ישיבת הכותל, ועכשיו חזרתי עוד פעם לישיבה. מה הלאה? מה זאת אומרת? ללמוד, אולי תהיה גם, תוכל להשפיע גם על אחרים, אתה רואה נכון. בזה שליחות? כן, כן, ברור. אני חושב למרות שהיהדות, אתה יודע, לא מחפשת גרים. נכון. אבל מי שהנשמה שלו מרגישה כנראה נכון. חלק מעם ישראל, הוא כבר מוצא את דרכו. נכון. למשל, אח שלי הוא לא מרגיש את זה, ובחיים אני לא ניסיתי לשכנע אותו, להתגייר. כי הנשמה שלו לא מרגיש את זה, אז לא אתה בקשר עם המשפחה? ברור, כן. איך הקשר? ממש טוב. כן. אני מעביר איתם כל יום, כן. בקורונה דיברתם בזום כן, ככה? כן, כן. והם רואים מה קורה בארץ ישראל, רואים שפה פחות או יותר המצב גם טוב בבחינת כן. הקורונה. שם גם בסדר. גם שם בסדר. כן. כי בארגנטינה, נדבר על זה בהמשך אולי, כן, המצב זה לא משהו. לא, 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 לא כל כך טוב עכשיו. כן. ולפי מה שאמרת, זה, אני גם חושב שלספר לאנשים את הסיפור שלי, כן. מחזק אותם. כי
לכל מי שאני מספר, נראה לי שיכול לקבל משהו משם. מדהים. יושב לידך מישהו שהוא שכן שלך. נכון. לפחות שכן בתפוצה, בוא נאמר ככה. רמתי. באזור הגיאוגרפי בגלובוס. מארגנטינה. יניר קילינסקי. שלום. שלום, שלום. אז אתה עלית מארגנטינה, לא רחוק מאורגוואי, לפחות במושגים שלנו זה לא רחוק. אתה מבין על מה הוא מדבר ככה? בטח. הכרתם שם גם משפחות שכאילו פתאום הרגישו איזשהו חיבור? כן, למרות שאני גדלתי במקום שונה לגמרי, כי זה היה... אני כן גדלתי בסביבה יהודית, נקרא לזה ככה, אבל זה יהדות שהיא פחות קשורה ל... נגיד ככה, לתוכן או לעומק של הדברים. ואת העומק הזה, אתה לקחת לכיוון הנגינה והשירה. נכון. הסתובבתי הרבה בעולם, גם בחיפוש רוחני לפני התשובה, והמוזיקה תמיד ליוותה את הדרך. אם זה היה בסין, בהודו, עם האינדיאנים, גם בחזרה בתשובה, הכרתי כלים קסומים כמו הסנטור. ותמיד המוזיקה הייתה השפה הכי פשוטה והכי ישירה לתפילה ואתה יודע, לפתיחת הלב. ואתה יניר, מכל מקום בעולם נראה שלקחת איזה כלי, למדת עליו, אתה כבר מנגן בכמה כלים? לא, ספרתי אותם, אבל... אי אפשר לספור אותו, אומר. אז הבאת לנו ככה מגוון כזה קטן של כלים, אז אי אפשר בלי לשמוע אותם, ככה להתענג. אנחנו גם מזכירים היום את דוד המלך, נעים זמירות ישראל, שידוע שהיה מנגן בנבל וכינור וכלי מיתר שונים, ומן הסתם זה, הנגינה שלך גם יש בה איזשהו ניצוץ של דוד המלך. הלוואי. זה חליל אינדיאני, שהכרתי בדרום אמריקה, אבל בעיקרון הוא מצפון אמריקה. הוא מיוחד כי הוא כפול, אתם תשמעו שני צלילים ביחד, ונעשה סוג של יפה ותמה, כן? זה לא בדיוק בדיוק, כי אי אפשר לנגן הרבה את כל הצלילים בחליל הזה, אבל קצת. רק נאמר שעל רקע הצלילים שלך גם נראה קליפ שאתה צילמת על הנגינה שלך. מצוין. צלילים מדהימים מפיק החליל הזה. אגב, מה הם הכלים הנוספים שיש לך על השולחן? סנטור פרסי, בעיקרון. הוא גם כלי שאומרים שהוא מאוד מיוחס אלינו לבית המקדש. כמה מיתרים יש בו? 72 מיתרים. הקטן, 72. כבר כיוונתי אותם, אז זה בסדר? 72 מיתרים זה גם... זה הקטן. זה גם מספר משמעותי מאוד ביהדות. נכון. ו-94 הגדול. יש עוד יותר אלה. את הכרת, יעל, את ה... סנטור. סנטור? משהו מדהים. טוב, נשמע את הסנטור בהמשך. בשמחה. ואנחנו בהזדמנות הזו רוצים עכשיו לעבור ולדבר על מה שקורה בעולם. אנחנו משתדלים לשמוע על מה שקורה בעולם. עוד רגע נשמע מה שקורה שם, אבל יצטרף אלינו, נציג רק את אורח נוסף, דורון אלוש. שלום, שלום. שלום לך. שלום. אתה גם מגיע אלינו מההתיישבות ומהחיבור לקרקע. כן. צריך לומר, תושב גוש קטיף לשעבר. ומגוש קטיף, הישר ל... מבואות יריחו. מבואות יריחו. כן. ממשיך לכבוש את ארץ ישראל. ליהנות מארץ ישראל. מעזה ועד יריחו. כן, שתי הפתחים של הארץ. יפה. מה עושים במבואות יריחו?
היום אני חקלאי, מגדל תמרים. יריחו עיר התמרים. ואתה גם הקמתם חווה חקלאית, כלומר משהו שבאמת אפשר יהיה לחוש דרכו את מה שארץ ישראל יכולה להפיק. אז מבואות יריחו הוקמה, עלה לקרקע לפני 21 שנה בתור חווה חקלאית, ולאט לאט הפכה ליישוב. אבל בכל זאת אני נשארתי בתחום החקלאי והקמתי מטע תמרים במקום. מאז הקמה של המטע, היום הוא בן 15 שנה, אנחנו מעסיקים רק ישראלים. וממש מתחברים לאזור, לעץ תמר, שהוא מאוד ארץ ישראלי ותנכי. תמרים גם גדלו בגוש קטיף, נכון? יש זן מיוחד שגדל באזור גוש קטיף, אבל הוא לא בין המשובחים. אז יריחו, אתה אומר, שדרגתם את התמרים. זה עיר התמרים. כן. חזרנו לזה, פשוט. יפה. ואיזה זנים של תמרים אתם מגדלים? אנחנו מגדלים מג'ול, שהוא הכוכב, המלך של התמרים. וזה פשוט מדהים. בתקופת בית שני, יריחו, אימפריה של גידול תמרים. עם ישראל יצא לגלות, עץ תמר נעלם מהארץ. היום עם ישראל חזר לארץ, והעץ תמר חזר איתו. והמג'ול הישראלי מככף בשווקים באירופה. אז אתם מגדלים, קוטפים, וגם משווקים את זה החוצה. השיווק זה חברה שמתעסקת עם זה, כי זה מקצוע לפני עצמו. אבל אנחנו בשנים האחרונות גם התחלנו להתעסק קצת בתיירות, כדי באמת לחבר את עם ישראל לגידול הזה, לסיפור הגדול הזה. מה זה תיירות? זה אומר שאפשר לבוא ו... בהחלט, סיורים מודרכים, מה קורה במטע במעגל השנה, ההיסטוריה של הגידול של עץ תמר, איך הוא מחובר למקורות שלנו, והמג'ול הוא גם כוכב, הוא מבחינת התכונות שלו, הטעם שלו הנפלא. במקור למדתי ביוטכנולוגיה, לפני שעליתי לארץ מצרפת, אז היום אני חקלאי, אבל אני אוהב לעשות ניסיונות, התחלתי בלעשות קצת סילן טבעי, והיום אני גם מכין בבית בירה מתמרים. ככה... בסוף אפשר יהיה לעשות הכל מתמרים. זה באמת פצצת סוכר, אנרגיה טבעית, שעם הדמיון תתקדם. זה בהחלט בריא, אבל יש בזה כמובן את הסגולות הרפואיות. החיבור לגוש קטיף בכל זאת, 15 שנה אחורה, עזבתם חבל ארץ מאוד משמעותי, בניתם את עצמכם מחדש, כמו שהרבה ורבים עשו, כל כן. כך יפה וכל כך בצורה שיכולים לראות כבר ממנה, איך אומרים, את אדמת ארץ ישראל גם מיריחו, אבל כן. עדיין יש בטח געגוע. בעצם אני בנווה קלים עבדתי במחקר בהדברה ביולוגית, שזה באמת היה התחום שלי, ואז יצרתי קשר עם הקבוצה שדיברה לעלות לקרקע במבואות יריחו, ובעצם זו הייתה החלטה הכי קשה שלי בחיים. לעלות לארץ, לעשות כל מיני שווים דרסטיים, זה היה מובן מאליו, לעזוב את נווה דקלים, בשבילי הייתי צריך זמן ולהתבשל עם זה, אבל זה היה הרבה לפני שדיברו על הגירוש בכלל, זה עוד לא היה לפרק. ואמרתי לעצמי, נווה דקלים, 500 משפחות, רווק אחד יותר, רווק אחד פחות, איכשהו הסתדרו בלעדיי, אבל מבואות יריחו אז היינו ארבעה רווקים, כל אחד זה רבע מהיישוב, אז זה הרבה יותר משמעותי, ולא היה לי ברירה אלא... להגיע למבואות יריחו. אני באמת, בתור צרפתי, ים, חוף, דקלים, מה צריך יותר מזה? יפה מאוד. אז תודה רבה לך, דורון אלוש. תמשיכו לגדל חקלאות בארץ ישראל. תודה לכם. ואנחנו רוצים עכשיו לשמוע על מה שקורה בחוץ לארץ, והבטחנו לשמוע על הקהילות ואיך מתמודדים שם. אנחנו עדיין עם נושא הקורונה, שלצערנו תוקף בעיקר את אזור אירופה וגם את אזור ארצות הברית. שלום לך, הרב השי בילט, נמצא איתנו על הקו? אני נמצא. שלום לך. שלום לכם. רב בית הכנסת ישראל הצעיר בניו יורק. עכשיו אני לא שומע אותך. אנחנו בעיקר רוצים לשמוע אותך. אוקיי, בסדר. ספר לנו מה קורה אצלכם. לא שמעתי את השאלה. מה קורה אצלכם בארצות הברית עכשיו, בניו יורק? עוד פעם, לא שמעתי את השאלה שלך. אנחנו נחזור שוב, הרב בילט, רק נאמר שאתה רב בית הכנסת ישראל הצעיר בניו יורק, אתה מקהילת וודמיר,
ואנחנו נשמח מאוד לשמוע מה קורה אצלכם בקהילה בימים האלו, ואיך שומרים על הקהילה, גם בחגים וגם בשבתות ובכלל. אוקיי, אז מה שקורה אצלנו, באזור שלנו, יש... האזור שלנו, אנחנו במדינת ניו יורק. יש שתי אזורים במדינת ניו יורק שהם קיבלו את המכה הכי קשה בקורונה. אחד זה העיר ניו יורק, אנחנו לא בעיר, אנחנו בפרוור של העיר שנקרא Five Towns בנסו קאונטי, ואנחנו, אחרי ניו יורק, אנחנו השניים. אז בינינו יש שני קבוצות רבנים, יש, אנחנו קיבלנו אישור מהמושל של ניו יורק, המושל של ניו יורק, של כל מדינה בארצות הברית, הוא הקובע את החוקים בנוגע ליציאה מהבית. אז לפני שבוע הוא אישר אפשרות להיקבץ בקבוצה של 10 אנשים מחוץ לבית, זאת אומרת שיכולים לעשות מניינים. אבל יש, אז יש בין כמה וכמה בתי כנסת, הם מתחילים לעשות מניינים ולהתפלל תפילה בציבור, בחוץ וגם בבית הכנסת, אבל רק מאשרים 10 אנשים, אפילו בבניין גדול עם הרבה חדרים, רק מאשרים 10 אנשים. אנחנו הלכנו לפי התקנון של ההסתדרות הרבנים של ארצות הברית והתקנון של איחוד הקהילות של ארצות הברית, זאת אומרת RCA ו-OU, ולפי הפוסקים שלהם, שהם שני רמים בישיב אוניברסיטה, וגם כן רב אושר וייס שלכם, וגם עוד רב חרדי מברוקלין, הם קבעו שמחכים 14 יום אחרי שהמושל מתיר יציאה מהבית וקיבוץ אנשים. אז לכן אצלנו אנחנו עדיין מתפללים ביחידות בבית, ואנחנו רק נצא החוצה ביום רביעי הבא, סייעתא דשמיא. ואנחנו עדיין משתדלים לשמוע מהמושלים פה מה בדיוק אנחנו מורשים לעשות. אנחנו שומרים על אנשי הקהילה, אנחנו כל יום יש לנו בית מדרש וירטואלי, יש גם אנשים וגם נשים שמלמדים ומלמדות שיעורים כל יום, יש לפחות 6 שיעורים כל יום. אנחנו שולחים אימיילים לכל חברי הקהילה, משתדלים לעדכן אותם, לדבר איתם על הרבה דברים. כל הרבנים שלנו, יש לנו קהילה של יותר מ-1,000 משפחות. אנחנו היינו בקשר דרך הטלפון עם כל משפחה ומשפחה. כולם קיבלו מתנה לסוכות, עוגת גבינה, פלוס ספר שיכולים ללמוד איתה התיקון ליל שבועות, ומצפים לישועה. זה בוודאי, ואיך שומרים על... יש עוד שאלה? כן, בוודאי. אנחנו רוצים לשמוע איך שומרים על החרדות הקהילתית בתקופה הזאת, בעיקר בהקשר ש... אוקיי, סיימתי. אוקיי. יש לך עוד שאלה? אני מוכן לענות לשאלה. אז אולי אנחנו נודה לך בשלב הזה. רצינו לשאול אולי קצת על העלייה לארץ. איך שומרים על האחדות? כן. משתדלים לתת לאנשים קצת רווח. אם אנשים, עכשיו שזה מותר לפי החוק להיקבץ בעשרה, אם אנשים עושים מניין, אנחנו לא צועקים עליהם, אנחנו נותנים להם הוראות איך להתנהג. אנחנו מכבדים את כל אחד, בין אלו שעושים מניינים, בין אלו שלא עושים מניינים. העיקר שזה לא נגד חוק המדינה, כי יש הלכה דינה דמלכות הדינה. אנחנו, בקהילה שלנו, אנחנו שומרים על ההוראות של ההסתדרות הרבנים ואיחוד הקהילות, אבל אנחנו גם כן מכבדים אחרים שמבססים את ההתנהגות שלהם על ההוראות של אגודת ישראל בארצות הברית, כן. שכל זמן שזה לפי החוק מותר לעשות מניינים. רצינו לשאול גם רב על... לדבר אחד עם השני ולשמור על האחדות.
הרב, אשי בילט, אנחנו רצינו לדבר על העלייה לארץ, אבל אולי נעשה את זה בפעם נוספת, כי אנחנו יודעים שגם אצלכם בקהילה יש התעוררות גדולה מאוד לעלייה לארץ ישראל, אבל בינתיים נסתפק בזה. תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. כן, עדיין כשתקשורת עם חוץ לארץ, אבל בכל זאת שמענו את הדברים, בארצות הברית עדיין נמצאים תחת סגר, עדיין 10 אנשים יכולים לקיים עניין ולא בבתי הכנסת. עוד כברת דרך שם שצריך לעבור מן הסתם. נקווה שגם הם ייצאו מהר מאפלה לאורה ולגאולה מהירה. אולי לפחות ההתחלה שלה, כמו שבארץ ישראל כאן, אנחנו חווים כבר את היציאה החוצה. יניר קילינסקי, אנחנו חוזרים אליך, אתה הכנת כבר את הסנטור על השולחן, והצלילים שהוא יפיק לנו מ-72 המיתרים, אני בטוח שיהיו ערבים מאוד לאוזן שלנו ושל הצופים. בבקשה. מדהים. טוב, תודה רבה לך, יניר קילינסקי. אנחנו עם הצלילים האלה, אנחנו כבר כמעט חותמים את המשדר שלנו. אנחנו ננסה לחתום אותו גם בתזכורת קצרה על איך מכינים עוגת גבינה. אנחנו כבר את חג השבועות כבר לקראת סיום, אבל בכל זאת צריכים, מי שלא הספיק להכין, אז מוזמן להכין את עוגת הגבינה שלו, סרטון קצר שאנחנו נביא מיד. אני רוצה להודות לכם כבר עכשיו. תודה לך רבה לך, יניר קילינסקי על הקלידים. תודה רבה לך, מרטין אורטה, סגר הצדק, מאורגוואי ועכשיו מישיבת הכותל. תודה, יעל שבח. תודה לך, דורון אלוש. אנחנו שמענו גם קודם לכן את אורי שכטר, מצאצאי הבעל שם טוב. אנחנו נחתום עם מתכון מיוחד בשבילכם הצופים, ומי שלא הספיק, אז הנה בבקשה, שיהיה לכם המשך צפייה בערוץ 20.